ב-48 דרכים התורה נקנית, אנחנו ביראה. ממשיכים. מספר רבי משה שווב, נזכר אני במורי וריבי ראש ישיבת קמניץ, ריבי ברוך בר לייבוביץ', אשר למראה פניו היו רוכשים אהבת התורה וכבוד התורה. פעם הגיע לישיבה ספר חדש, והוא זיכרונו לברכה היה מסתכל ואומר, גנץ גוד, גנץ גוד, די טוב, די טוב. ולפתע צעק, החוצפה! בהקדמת אותו ספר היה כתוב שהוא מוקדש לכבוד הרמב״ם. שמונה מאות שנה היה אז ללידת הרמב״ם, והתחיל לחשב ולומר על רבי חי מבריס, קיימת עדות שלא הלך ארבע עמות ללא תורה, והוא עיד על אביו בעל בית הלוי שהוא שייך לעולם אחר, ולמעלה למעלה עד רבי חיים מוולוז'ין וצאו ראם, שכתב רבי חיים על ריבו הגרו, ועדיין לא הגענו, כי אם עד הגרו. וכאשר שאלו את הגאון אם היה יכול להיות כהראשונים, ענה להם, אם הייתי חי שנות מתושלח אולי הייתי מגיע לרמב"ן, אבל אם הייתי חי חיי מתושלח 930 שנה ולומד כמו הגאון, ככה אמר הגאון על עצמו, האם הוא יכול להגיע למדרגת הראשונים 930 שנה חיי מתושלח כהגאון, ממשיך ללמוד, אולי הוא היה מגיע לרמב"ן. לא לרמב"ם, לרמב"ן. כן. והמשיך, וכי תשאלו אם כן, איך יש בידינו לתן כבוד לקדוש ברוך הוא? והלא כמה פסוקים נאמרו לתן כבוד למקום? שני אתם, הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לתן לו כבוד, והעמיד את הבריאה באופן זה שיהיה באפשרותנו לתן לו כבוד. אבל כלום יש בנו כוח לתן כבוד? די לי שזכיתי לשמש את ריבי. אחר כך חזר על זה כמה פעמים במשך אותו שבוע בכמה שיעורים, כי היה זה בשבילו שיעור בהשקופה. זה היה שיעור בהשקפה. לראות בהקדמה שהוא חולק כבוד לרמב״ם את ספרו, אתם שומעים? כתב ספר והוא מקדיש אותו לכבודו של הרמב״ם. החוצפה! הגאון רבי אליעזר מנשך, זכר צדיק וברכה, היה בקשר עז קשור עם רבי איסר זלמן מלצר ועם חתנו ראש ישיבת לקווד רבי אהרון קוטלר, זיכרונם לחיי עולם הבא. סח פעם מרן, הרב שח, עם רבי אהרון למדתי חברותה במשך 12 שנים. אז למדתי. מתוך 100 וכמה שנים שלו, 12 שנים חברותה עם רבי אהרון קוטלר, אז למדתי. כשהגיעה הבשורה מרה על פטירת רבי אהרון, שהיה בן דודו של מרן, הוא קרא עליו קריעה ובכה מאוד. וכשהיה צריך להספיד את רבי אהרון, הגיעו לבית ראש הישיבה רבנים,
בהם רבי חיים שאול קרליץ, וביקשו ממנו להספיד את רבי אהרון. ומרן סרב. למה לא? נשאל מרן על ידי תלמידיו. הרי הוא בן משפחה. ודאי, ודאי, חייבים להספיד אותו. אבל אם אגיד עליו שלמד במסירות נפש תורה והרביץ תורה 70 שנה, זה היום לא שבח, היום רגילים להגזים ולהפליג בשבחים. ואני חושש שבדברי המעיט חלילה בערכו של רבי אהרון. בסופו של דבר השתכנע ראש הישיבה להספיד את רבי אהרון, וסיפר סיפור שהוא שמע מרבי איסר זלמן מלצר בעצמו. פעם, ככה סיפר רבי איסר זלמן, פעם עברתי בדרך לסלובודקה במקום קייט. והיה אצלי תלמיד מישיבת סלובודקה. באותו מקום שהה גם רבי מאיר שמחה מדווינסק, בעל האור שמח, ששמח לפגוש בחור מסלובודקה, והפליג בשבח של בחורי הישיבה מאוד. היה אצלי בחור, ככה הוא הפליג, היה אצלי בחור בן 16 מסלובודקה, אמר רבי מאיר שמחה מדווינסק, האור שמח, והוא עילוי כמו שהיו לפני 500 שנים. זה היה רבי אהרון קוטלר. עילוי של 500 שנה אחורה. זה נכון. זה נכון, אמר מרן הרב שך. זה נכון. אבל מאחר שאמר מי שאמר שהוא היה כרבי עקיבא איגר, חובתי לומר לא. כרבי עקיבא איגר לא. בהספד. איך נהיה רב אהרון קוטלר? איי, איי, איי. איי, איי, איי. יום אחד, הרב שפירא, מארצות הברית, הגיע לקיוסק, חנות מכולת, בירושלים, סמוך לחצות היום ביום שישי. והוא ביקש משקה קר מהחנווני. והחנווני אמר לו, מה שעה? אז הוא אמר לו, 10:50. יש לך מזל, אני עדיין אמכור לך. למה צריך מזל בשביל לקנות בקבוק שתייה? אמר לו, כי ב-12 בדיוק אני סוגר. ולמה אתה סוגר בדיוק ב-12? הוא אומר, יש לי מנהג, אני נוהג שמקבל את השבת, מחצות יום, אין מלאכה. ראה שהוא טיפוס מיוחד כזה. מאיפה אתה בחוץ לארץ? אילו הוא ככה לשוחח. אז הוא אמר לו, מפה, משם וזה. מה היו מעשיך? אמר לו, אני הייתי קצב. בעל אטליז. נו, ומה היה שם? מה זה, זה? אז הוא מספר לו שככה וככה, ואיך היה פרנוסה ומה עשה. אמר לו, הייתה לי קופה לידי. ואת כספי המעשר בכל יום מהמחירות הייתי שם בקופה. ומה הייתי עושה בכסף? כשראיתי שיש ילדים שמסתובבים וההורים שלהם לא היה להם אמצעים לשלוח אותם לישיבה, אני הייתי מממן להם את הכל ושולח אותם לישיבה. אומר לו, אתה יודע את מי שלחת, מה שלחת? אומר, לא יודע, אני שלחתי שני ילדים. אחד קראו לו ארלה, זה מה שאני זוכר. לא זוכר את המשפחה. אמר לו, באיזה שנה? אמר לו, כך וכך. לאיזה ישיבה? אמר לו, סלובודקה.
והוא קפץ הרב שפירא, אתה יודע את מי אתה שלחת לישיבה? ולא, לא, יתר עלי. את רב אהרון קוטלר, גדול הדור של אמריקה. אתה עשית את רב אהרון. כי באותה שנה לסלובודקה הגיע רק רב אהרון אחד. רב אהרון קוטלר. ואתה זוכר מי השני? לא, לא, לא זוכר שום דבר. חזר הרב שפירא לחוץ לארץ. כשהוא מגיע לשדה התעופה, לקראתו מגיע אחד מגדולי הדור, הרב יעקב קמינצקי, זכר צדיק לברכה, והוא בהתרגשות עוד מהסיפור, אומר לו, כבוד הרב, לפני שאתה עולה למטוס, אני חייב לספר לך סיפור. פגשתי יהודי פשוט, חנווני, שהבן אדם הזה סיפר לי שהוא שלח בעצמו את רב אהרון קוטלר לישיבה. הוא אמר שהוא שלח עוד אחד, והוא לא זוכר עוד אחד. אז הוא אמר לו, הוא לא אמר לך מי, איזה סימן, משהו? הוא אומר לו, לא, הוא לא זוכר, הוא לא יודע. אמר לו, תדע לך, השני שהוא שלח זה אני. שני גדולי דור, קצב, במעשרות שלו, שלח להיות גדולי ומאורי הדור באמריקה. מה אפשר לעשות עם פרוטות? כשהייתי מספר את זה בהתחלה, כשפתחנו את המפעל של הקלטות טפ עוד, אמרתי, היום אנחנו זורקים קלטות טפ ברחובות, אחר כך וידאו, אחר כך דיסקים, אתם לא יודעים מי יכול לצאת מכל אלה. מי יכול לצאת מהפרוטות האלה גדול דור? והיום אנחנו יודעים שיש הרבה, ברוך השם, ראשי כוללים, דיינים וכולי, שזכו מהקלטות האלה. אבל זה רב אהרון שאמר עליו האור שמח, שהוא עילוי כמו מלפני 500 שנה. אתם שומעים מה זה? אבל לא כמו רבי עקיבא איגר. לא. מי אמר? הרב שך. מתי? בהספד. את דברי המשנה, והביא מתאבק בעפר רגליהם, פירש רבי חיים מוולוז'ין כך. והביא מתאבק, הכוונה ציון, להיאבק, כמו מאבק שנאבקים איש עם רעהו, ויאבק איש עמו. הביא מתאבק, זה עניין של מלחמה, כי מלחמת מצווה היא, וכן אנו נגד ריבותינו הקדושים אשר בארץ ונשמתם בשמי מרום, המחברים המפורסמים וספריהם איתנו, הנה על ידי הספרים אשר בבתנו או פה בבית מדרשנו, אז ביתנו הופך להיות בית ועד לחכמים האלה. הוזרנו גם כן, וניתן לנו רשות להתאבק וללחום בדבריהם ולתרץ קושייתם, ולא לישא פני איש, רק לאהוב האמת, אומר רבי חיים מוולוז'ין. אבל עם כל זה ייזהר בנפשו מלדבר בגאווה וגודל לבב, באשר מצא מקום לחלוק, וידמה כי גדול הוא כריבו, או כמחבר הספר אשר הוא משיג עליו. וידע בלבבו, כי כמה פעמים לא יבין דבריו וכוונתו, ולכן יהיה אך בענווה יתרה. זה מה שנאמר, והביא מתאבק בתנאי אבל, בעפר רגליהם. רוצה לומר בענווה, בהכנעה, ולדון לפניהם בקרקע. מסופר הרבי יחזקאל אברהמסקי, זכר צדיק לברכה, מן האחרונים המעטים שהוזכרו בשיעוריו, היה מורו ורבו מרן רבי חיים הלוי מבריסק. תקופות מסוימות היה מבאי ביתו, ונצא ונתן עמו בדברי תורה.
אז בתקופות מסוימות הוא היה מבאי ביתו של רבי חיים הלוי מבריסק, ונתן ונסע עמו בדברי תורה. רבות היה מספר על הקניינים הגדולים שהוא רכש מריבו בתורה ביראת שמיים. זה מספר רבי יחזקאל אברמסקי על מורו וריבו רבי חיים הלוי מבריסק. לפני שנים מעטות, באחד משיעוריו על מסכת שבת, הזכיר מחידושיו של רבי חיים והקשה עליו כמה קושיות חמורות. ובסוף דבריו הוסיף בנימה של תמיהה, אינני מבין מה רוצה רבי חיים. אינני מבין. לאחר השיעור רמז לכל בני הישיבה להתאסף מסביב לשולחנו, מפאת חולשתו היה נותן את שיעוריו כשהוא ישוב, ואמר להם, כי בתשובות הרמה בסימן ממחת, בתשובות הרמה סימן מוח, מובא מעשה בשאלה חמורה שבאה לפני הרמו, רבי משה ישראליש. הריץ הרמו את השאלה אל הבית יוסף, שהיה אז גדול הדור. בישיבו הבית יוסף תשובה איך לפסוק את הדין. שלח הרמו לקרוא לבעלי הדינים, ואמר להם כי יש לו פסק מהבית יוסף שהוא גדול הדור, וצריכים לנהוג לפי דבריו. וכן עשו. אחר כך שלח הרמו לבית יוסף תשובה ארוכה, ציון, וסתר בה את כל דברי הפסק, וכתב לו, אמת, כי נשיא אלוהים אתה בתוכנו, וכל החולק עליך כחולק על השכינה, ולכן יש לנהוג לפי הפסק שלך, אבל בכל זאת תורה היא, וללמוד אני צריך. הוא מוסיף שם הרמו וסותר את דברי הבית יוסף. ככה הוא מספר להם לתלמידים. והמשיך ואמר, דעו, כי רבי חיים מבריסק היה נשיא אלוקים של הדורות האחרונים, ובוודאי תורתו תורת אמת. אבל תורה היא וללמוד אני צריך. דבריו אלו הותירו רושם בל ימחה בלב התלמידים. בל ימחה בלב התלמידים. איך דרכה של התורה בענבה והיא מתאבק, אבל בעפר רגליהם. איפה הדורות ההם? דור אחד לפנינו. מאיפה הדור שלנו היום? גם היום אומרים על כל אחד, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, אפילו מינוי פוליטי. והווה זהיר בגחלתן. כדי להדגיש את גודל החיוב המוטל על האדם לזהר שלא לפגוע באיש, ציון, סיפר רבי יעקב קמינצקי את הסיפור הבא. בעל מחבר נחלת דוד, מגדולי תלמידיו של רבי חיים וולוז'ינר, היה מועמד לרבנות של העיר בריסק. כחלק מהמועמדות הופיע בעיר כדי לשאת דרשה, וציין על גבי מודעה את המקורות אותם הוא עומד לצטט בפלפולו. אנשים מסוימים בעיר
שהתנגדו למועמדותו, ביקשו מן העילוי המקומי דודל פרידמן, קרלינר, שהיה אז ילד רך, ללמוד את המקורות ולנסות לסתור את דבריו של בעל הנחלת דוד. דודל היה צעיר ותמים מכדי להבין מדוע דרבנו אותו לעשות זאת, והניח כי רצונם של המבקשים היה אך ורק לגלות את האמת היוצאת ממלחמתה של התורה. והוא קטע את דברי רבי דוד פעמים רבות בשאלות שונות, והצליח לערער את כל יסוד הדרשה. רבי דוד פנה אליו ואמר, כפי שקטנת את דמותי, כך תישאר אתה קטן. לאחר מכן ניגש אליו בעל הנחלת דוד לעילוי הצעיר, ובחיבה רבה אמר לו כי אמנם כל פרחותיו היו נכונות, אך לא היה זה בבחינת דרך ארץ לסתור את דבריו קבל עם ועדה. אמנם רבי דוד קרלינר היה גדול הלמדנים בדורו, אותו עילוי קטן בסוף היה גדול הלמדנים בדורו, אך נותר בקומתו כקומת ננס משום אמירתו של הנחלת דוד וקפדתו. הווה זהיר, נשיכתן בעקיצתן חמורות מאוד. הערצה גדולה רחש רבי אהרון קוטלר לבעל החסם סופר, החתם סופר. פעם הביאו לפני רבי אהרון קוטלר את חיבורו של אחד מגדולי תלמידי החתם סופר, ועמדו להדירו וביקשו ליתן עליו הסכמה. עיכב ראש הישיבה רב אהרון קוטלר את הספר ברשותו, עיכב ועיכב, והסכמה לא ניתנה. כשנשאל על כך אמר, עברתי על הספר, לא הצצתי בין בתריו, עברתי על הספר וראיתי שהוא חולק על ריבו בקלות רבה מדי. תלמיד החתם סופר חולק על ריבו החתם סופר בקלות רבה מדי. אז הוא לא נתן לו הסכמה. לימים סיפר זאת בנו רבי שניאור לצאצאי המחבר. אכן כך. סיפר להם למה הוא לא נתן הסכמה. אז הם הודו הבנים של המחבר הזה, תלמיד החתם סופר, הודו בפליאה 40 שנה לאחר פטירת החתם סופר, עלה המחבר שלא קיבל את ההסכמה לקברו של החתם סופר לבקש את סליחתו על שחלק עליו בשופי. עד 40 שנים לא קאי אינש הדעתי דריבו התנצל. עד 40 שנה אדם לא עומד על דעת ריבו. אז הוא עלה אחרי 40 שנה, עכשיו הוא רק הבין שהוא לא עמד על דעת ריבו, וביקש מחילה מהחתם סופר, בדיוק כמו שרב אהרון קוטלר החליט לא לתת לו הסכמה, בגלל שהוא כתב בקלות יתרה נגד ריבו. ונוראה הייתה התבטלותו שרב אהרון קוטלר בפני חכמי דורות עברו. פעם ישבו ושוחחו
אודות זמני השקיעה בשיטת רבנו תם. העיר אחד, ששיטת רבנו תם נסתרת בחוש. הם רואים שכבר לילה לפני תחילת זמנו של רבנו תם. ראש הישיבה רב ברון קוטלר נרעד, נרעד. הוא אמר פה את זה ביידיש, אני אגיד את זה. אני בטוח שאני אתעי בלשון, אבל הוא אמר את זה, אז אני אגיד את זה. קומן נית אפי פרגן מתנחוש. לא הבנתי מה אני אומר. אבל כתוב פה פירוש. הוא אמר את רבנו תם, לא ניתן לסתור בטענה של חוש. שמעת? אתה בא לי עם חוש ורוצה לסתור את דברי רבנו תם עם חוש. אתה שומע? עם חוש. חושך, רואים לילה. הזמן שלו עוד לא הגיע. הוא אומר, מה? אתה רוצה לסתור את הטענה של רבנו תם עם חוש? אתה שומע? כאילו רבנו תם לא היה חוש. הוא לא ראה כאילו שיש לילה, כאילו. הוא לא שם לב. כל הלילות הוא לא שם לב רבנו תם. זה עבר אצלו. הוא ראה רק אורות כל הזמן. המשיגנר רוצה לדחות את רבנו תם עם חוש. אתם מבינים? אז צריך זהירות יתרה. זהירות יתרה. נכון הרב עוזרי? אני אמרתי ביידיש נכון או לא? אתה יודע יותר טוב. אני רק קורא, אתה יודע לדבר. בכל אופן, אז צריך אחד מהקניינים אימה, אימה, שיהיה לנו אימה בפני חכמי הדורות, בפני חכמים אמיתיים, בפני אלה שהשקיעו את כל חייהם בתורה, כל חייהם בתורה, אין להם משהו אחר. שום דבר אין להם בחיים. רק תורה, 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 ויראת שמיים. לא אמרתי ויראת שמיים רק בסוף, כן? זה יראת שמיים זה העיקר. אבל כל הזמן עסקו בתורה ויראת שמיים. מאלה צריך לפחד פחד מוות. פחד מוות. רבי חנניה אומר, רש"י אומר, רוסו גוז וחוזו כל ישראל, אפיקו את חוסו. שנה אמור אדוני, חופש למען סדגוי.